תחקירנית שלנו נכנסה לקבוצת הטלגרם זיוף מסמכים ותעודות זהות. בדקה כמה קל זה בעצם במדינת ישראל של 2020. יש קבוצה כזו? מסתבר שיש, עטילה. לזה יפה, אז בואו נראה את זה ביחד. הבנתי שאתה מזייף תעודות זהות ואני רוצה להזמין אחת. מה בדיוק את רוצה? את הביומטרי או את הישן? הספח זה 500? הספח זה 500 שקל, כן. והביומטרי 2000? 2000 שקל, כן. זה כרטיס, זה כבר יותר הרבה יותר מסובך לעשות. ותגיד, זה אמין? כאילו זה יוכל להכניס אותי למועדונים? אין שום בעיה, זה נראה אחד על אחד, רק את לא מראה את זה לשוטר, כי שוטר יכול להכניס את זה במסוף. אתה תוכל לכתוב שם, נגיד, שאני בת 18? כן, 18, 19, מה שבא לך. ותגיד שאלה, כאילו, בנות מזמינות ממך, אני רוצה להיות רגועה שאתה יודע שהגעתי למישהו שעושה. במפה לאוזן יש לי בחורה אחת שהיא לא מפסיקה לעשות רישיונות נהיגה. לא מפסיקה. נונסטופ, 3-4 בשבוע היא עושה את זה. אבל תעודת זהות עשית. מלא פעמים, אני לא יכול לספור את הפעמים שעשיתי. אני עושה את זה כבר 5 שנים בערך, ונונסטופ, כמה יחידות בשבוע, כל שבוע. ומה, אני פשוט שולחת לך תמונה רגילה שלי וזהו? את מצטלמת על קיר לבן, כאילו עד הכתפיים כזה, אני כבר יחתוך ויסדר את התמונה שתתאים בדיוק לתמונת הפספורט. אז אתה אומר, אם אני שולחת לך כאילו כבר היום את התמונה, אפילו מחר זה כבר יכול להיות מוכן. כן. הבנתי. חד משמעית, כן. טוב, קלה קלות. ממש פשוט, אין עם זה שום בעיה. מה? זה אמיתי? קלי קלות, תעודת זהות, מה שאת רוצה. לזייף תעודת זהות זה משהו שאנחנו כבר מכירים הרבה מאוד שנים, הרבה מאוד נערות ונערים עושים את זה כדי להיכנס למועדונים, אבל ברגע שזה הופך להיות כל כך קל... מה זה קל? תקשיבי, זה נגיש ב... אני לא רוצה להגיד באיזו קבוצה אפילו, כי אני לא יודע, אבל... קצת נדלקת על הרעיון הזה יותר מדי. לא, זה מפחיד אותי. קודם כל, לא יודע מה היא עושה עם 3-4 תעודות... רישיונות נהיגה. 3-4 בשבוע. זה קצת מטריד אותי בהרבה מאוד היבטים שהם אפילו פלילים. אז היה גמורה, וזה מטריד, וכמובן שהפרשייה הזאת עכשיו, אם נחזור ברצינות, אומר ססי גז, זו פדופיליה לשמה. לא נראית בת יותר מ-12-14, לא הייתי נותן לה, אומר ססי גז, שזה קצת נותן תשובה לכל מיני אנשים שכותבים כל מיני דברים בקבוצת הוואטסאפ השונות. נכון.